זאת, המסע הזה, אם אפשר לספר עליו משהו, אז הייחוד שלו זה שפשוט עושים אותו דבר, רק עכשיו מסתכלים פנימה. תסתכל שנייה, תסתכל. אז הדבר המדהים זה שכשמסתכלים לתוך התוכיות של הדברים, כל העולם תסתכל, תסתכל, אני מסתכל, אני רואה. אז כל העולם מתהפך, ראית את זה פעם? אז זה דבר מדהים. אז בגדול, זה עובד ככה, שאת המסע הזה, באמת אי אפשר להתחיל, עד שאתה לא באמת מנסה לוותר על הרצון הזה, לקפוץ את כל העולם. עד שאתה לא מבין באמת, אבל מוכן לקבל מכל הלב, שהכל פה זה עליות וירידות. פעם אתה למעלה, אופס, בזהירות לא להתבלבל, ופעם אתה ממש למטה. המסע הזה לא מתחיל בכלל, עד שאתה לא מבין שהרבה יותר ממה שאנחנו חושבים, תלוי בנו. ומצד שני, אנחנו תלויים הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. המסע הזה לא מתחיל בכלל עד שאתה לא מוכן לקבל שכל רגע יכול לזמן לך פה איזו הפתעה חדשה שאתה לא יודע מאיפה היא תבוא לך. ובעצם אנחנו לא יודעים כלום. המסע הזה לא מתחיל בכלל, המסע לתוך הפנימיות של הדברים, עד שאתה לא מוכן להיות כמו ילד קטן, שאומר, אבא ברח לי. ואז להסכים, להתכופף, ולהתחיל שוב, מחדש. המסע הזה לא מתחיל בכלל, עד שלא מוכנים להתחיל לעבוד סוף סוף באמת מאהבה. בהרבה אהבה. וזאת בעצם כל התורה כולה על רגל אחת.